כן, אתם יכולים להשתמש בזה גם בתצורה הזאת ולהעמיד את זה כמו טרייפוד, והמצלמה בעצם מוחקת את זה ומצלמת ב-360. עכשיו אתם יכולים לעקוב אחריי אם בא לכם, להסתובב אחריי. להסתובב מסביב למצלמה, ובעריכה אני אוכל לעשות דולי או כל תנועה שאני ארצה בעצם, וזה נחמד. ואני גם אוכל לראות את זה ליוטיוב בצורה שאתם תבחרו מה לראות, אז אולי אני אעשה את זה ואשים קישור למטה, חבר'ה, תבדקו אם עשיתי את זה עכשיו, אני לא יודע אם אני אעשה את זה. ואני יכול לראות את זה ליוטיוב בעצם בצורה של וידאו שאתם תחליטו מה אתם רוצים לראות, ותזיזו את הטלפון או את הפריים איך שבא לכם. אז תעשו את זה, זה נחמד.